יש שקט, תשמעו. תראו מה זה אדם שזוכה ללמוד תורה של שמיים, כמה מה שכתוב שהתורה מגדלתו ומרוממתו על כל המעשים, וכל דבר קטן שלו שווה יותר מאלפי זהב וכסף. עכשיו גילו, מצאו איזה מכתב שכתב האור החיים הקדוש בזמנו במרוקו, כתב יד של האור החיים הקדוש. זה היה מכתב לא של דברי תורה, היה מכתב שעניינים מי לדעה לו, כתב איזה חנינה בשביל איזה יהודי לטובתו, שהוא ככה נכנס בשבילו, לא יודע תורה, חתם את החתימה שלו. עכשיו זה התפרסם, מכרו את זה במאות אלפי שקלים, אנשים גם אלה. תראו מה זה שאדם יושב והוגים בתורה בצניעות, מכתב, מצאו את הגד שלו, מכתב ואת החתימה של לכם הקדוש. האנשים קנו את זה במאות אלפי שקלים. זה בא ללמד אותך, תראה מה זה אדם שיושב ועוסק בתורה הקדושה, כמה התורה מגדלת אותו, מרוממת אותו, שאפילו דברים של מילי דעלמא, שבא וכותב וחותם, כמה זה שווה. זה אדם שעוסק בתורה, אז הוא זוכה להגיע לדרגות גבוהות מאוד. זה אפשר ללמוד מזה כמה אדם ייקח מוסר. אומר האור החיים הקדוש, עמוד ר"ח, תחילת פרק ט', אומרת התורה הקדושה, ויאמר השם אל משה, בוא אל פרעה ודיברת אליו. כה אמר השם אלי עברים, שלח את עמי ויעבדוני. מה זה בוא אל פרעה? אומר רבנו האור החיים הקדוש, כלל זה בידך. כל מקום שאומר בוא אל פרעה, יכוון לומר לו שיכנס את רקלין שלו בלא השאלת רשות. אומר האור החיים הקדוש, הקדוש ברוך הוא אומר בכל מקום בתורה בוא אל פרעה, מה הכוונה? אתה יכול להיכנס חופשי חודשי, אתה לא צריך לבקש רשות מאף אחד. אנחנו מדברים על מצרים שהייתה מעצמה ששלטה בכל הכיפה בכל העולם. אתה לא צריך, בפרעה גדול חזר אומרים מעולם לא ברח עבד ממצרים, זה היה מעצמה אדירה בלי השאלת רשות. איך יכול להיות? אומר האור החיים הגם שהיו לו במשפט המלכים שומרי הבית, ודאי שהיה לפרעה